אנחנו מדברים על שיווי משקל. It's very good for something. אוקיי. למה זה חשוב? שיווי משקל זה אחת המערכות הכי בסיסיות שלנו. הכי בסיסיות שלנו. והיא משפיעה על המון דברים. איך זה יכול להשפיע למשל על הילד שלכם אם שיווי המשקל שלו לא כל כך כמו שהוא היה אמור להיות? אחד הדברים שהוא יכול להימנע מהם למשל זה רכיבה על אופניים. כי אתם יודעים, צריך שיווי משקל בשביל לרכוב על אופניים. אז אולי הוא לא כל כך ירצה לרכוב על אופניים או שהוא יפחד מזה אפילו. כדי שאני אהיה יציב ואני אוכל לבעוט בכדור, בכדורגל, או לקלוע לסל, או אפילו לא לפחד מהכדור שבא אליי במשחק כדור, אני חייב מערכת שיווי משקל טובה. אז אם המערכת שיווי משקל של הילד שלכם היא לא משהו, אז יכול להיות שהוא לא יהיה כל כך ייהנה ממשחקי כדור, או אפילו יימנע מהם ויתרחק מהם. ואתם יודעים מה? אפילו כדי לקרוא כמו שצריך ולהזיז את העיניים על הדף, אני צריך מערכת שיווי משקל שמתפקדת כמו שצריך. ויכול להיות שאחת הסיבות שאולי קשה לילד שלכם לקרוא, שהוא לא כל כך אוהב ספרים, זה כי מערכת שיווי המשקל שלו היא לא אופטימלית כמו שהיא יכולה להיות. אז אני רוצה לתת לכם שלוש דרכים איך לשפר את מערכת השיווי משקל, מערכת שיווי המשקל של הילד שלכם. אחד, ללכת עקב בצד אגודל. אפשר על קורה, אפשר על פשוט פס של מסקן טייפ על הרצפה, פשוט ללכת בלי ליפול ולשים לב שהוא לא נותן לאצבעות שלו לעשות ככה, אלא ככה. אוקיי? אחד, פשוט, נכון? שתיים, יופי. שתיים, לקפוץ על טרמפולינה. הרבה. אפשר לעשות את זה אפילו עם סירות של כדור תוך כדי, אפשר להסתובב תוך כדי שקופצים על הטרמפולינה, אבל לקפוץ על טרמפולינה, זה נהדר. והדבר השלישי זה פשוט לשבת על כיסא, משרדי, פשוט, ולהסתובב. דקה שמאלה, דקה ימינה, אוקיי? אפשר לעשות, נניח, 10 שניות לסיבוב, במשך דקה. לשמאל ולימין. פשוט, נכון? תעשו את זה פעמיים, שלוש ביום, ואני מבטיח לכם שמערכת שיווי המשקל של הילד שלכם תשתפר ומהר. בהצלחה!